פרק כ. ויסע משם אברהם ארצה הנגב, וישב בין קדש ובין שור, ויגור בגרר. ויאמר אברהם אל שרה אשתו, אחותי היא. וישלח אבימלך מלך גרר, וייקח את שרה. ויבוא אלוהים אל אבימלך בחלום הלילה, ויאמר לו, הנך מת על האישה אשר לקחת, והיא בעולת בעל. ואבימלך לא קרב אליה, ויאמר, אדוני, הגוי גם צדיק תהרוג. הלא הוא אמר לי, אחותי היא, והיא גם היא, אמרה אחי הוא, בתום לבבי ובניקיון כפי עשיתי זאת. ויאמר אליו האלוהים בחלום, גם אנוכי ידעתי כי בתום לבבך עשית זאת, ואחסוך גם אנוכי אותך מחתו לי. על כן לא נתתיך לנגוע אליה. ועתה השב אשת האיש כי נביא הוא. ויתפלל בעדך וחיה, ואם אינך משיב, דע כי מות תמות, אתה וכל אשר לך. וישכם אבימלך בבוקר, ויקרא לכל עבדיו, וידבר את כל הדברים האלה באוזניהם, ויראו האנשים מאוד. ויקרא אבימלך לאברהם, ויאמר לו, מה עשית לנו, ומה חטאתי לך? כי הבאת עלי ועל ממלכתי חטאה גדולה, מעשים אשר לא יעשו עשית עמדי. ויאמר אבימלך אל אברהם, מה ראית כי עשית את הדבר הזה? ויאמר אברהם, כי אמרתי, רק אין יראת אלוהים במקום הזה, והרגוני על דבר אשתי, וגם אומנה אחותי ות אבי היא, אך לא ות אמי, ות תהי לי לאישה. ויהי כאשר הטעו אותי אלוהים מבית אבי, ואומר לה, זה חסדך אשר תעשי עמדי, אל כל המקום אשר נבוא שמה, אמרי לי, אחי הוא. ויקח אבי מלך צאן ובקר ועבדים ושפחות, וייתן לאברהם, וישב לו את שרה אשתו. ויאמר אבימלך, הנה ארצי לפניך, בטוב בעיניך שב. ולשרה אמר, הנה נתתי 1,000 כסף לאחיך, הנה הוא לך כסות עיניים, לכל אשר איתך ואת כל ונוכחת. ויתפלל אברהם אל האלוהים, וירפא אלוהים את אבימלך ואת אשתו ואמהותיו וילדו. כי עצור עצר אדוני בעד כל רחם לבית אבימלך על דבר שרה אשת אברהם.